בוקר טוב, יום ראשון, פרשת שלך, תוספת ברכה, שלך לך אנשים. רש"י מעורר על סמיכות פרשת מרגלים ופרשת מרים, ומפרש משום דשתיהם מעניין לשון הרע, כי מרים דיברה על משה, ומרגלים על הארץ. אך עיקר ההערה אינה מובנת, כאילו כמה פרשיות בתורה שאין שואלים כלל על טעם סמיכותם. ומה ראה רש"י כאן, בשם המדרש, לעורר לא שאלה זו? אפשר לומר, כי אמנם כאן בייחוד צריך לעורר על זה. משום שלפי הגמרא במסכת שבת, אין מן הנהוג להסמיך שני ענייני פורענויות זה לזה. וכאן נסמכה פרשת פורענויות של המרגלים לפורענות של מרים, ולכן צריך על זה טעם מיוחד. יפה, הסבר נאה. הוא מפרש משום דשתיהם מעניין אחד מעניין לשון הרע. שלח לך אנשים, על המילה לך באו כמה ביאורים. עיין רש"י, ועל דעתי אפשר לכוון הלשון על פי מה שאמרו מסכת יומא. בכל מקום שכתוב לך, משמעו משלך, ולא משל ציבור. כמו למשל בפרשת כי תישא, קח לך בסמים ראש, קח לך סמים, קח לך עגל, קח לך שתי חצוצרות, פרשת שבוע שעבר. ובפרשת חוקה תעשה לך שרף. אם כן, בכולם אפשר לפרש לך משלך. אבל כאן, שלח לך אנשים, מה זאת אומרת אנשים משלך? האמת היא שזה די מובן, אנשים שאתה סומך עליהם. אך בכל זאת אפשר לפרש גם כאן המילה לך משל חיים, כי במובן אחר. והוא, על פי מה שכתוב בפרשת דברים, כשחזר <laughs> משה את עניין המרגלים, אמר, ותקרבו אליי כולכם בהסבה לישראל, ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ. והיינו שהם הציעו לפניו, שהם ישלחו את מי שיבחרו, מבואר במדרש, שבה ציווי מהשם למשה, שישלחו אנשים כאלה, שימצא הוא, رא... לראוי לשלוח, והיינו אנשים משלו, מאלה שיכיר לטוב ולא יבחרו העם. ולפי זה ישתמש גם כאן ללשון שלח לך, משלך, אם כי במובן במובנ... אחר, קצת, לא לגמרי שלך במובן שאתה הבעלים עליהם, אלא שאתה בוחר בהם, כלומר שאתה סומך עליהם וכדומה. מה לו משה אלוהיה בן נון יהושע? יש להעיר, כי בכל התורה ובכל המקרה כולו מנוקד הבט מן שם בן בשלוש נקודות, בן, סגול. לבד, בכל מקום שנזכר השם יהושע בן נון, שזה עם חיריק, כמו כאן ובכל התורה, וזה פלא. ולא ייתכן שלא יהיה בזה טעם מיוחד ואחווה במקרה. ואומנם נמצא עוד ניקוד כזה פעם אחת בשם בן, והוא במשלי דברי עגור בן יקה. ושם מנוקד הבט בחיריק. אכן שם עמדו חז"ל על זה במדרש, ודרשו על דרך דרש אגדי. והוא במדרש רבה, פרשת וערה. ודרש כזה אין לו כל שייכות לשם של בין כאן, וחז"ל לא עמדו בזה. לא העירו ולא דרשו, וגם המפרשים עברו על זה כמו מבלי משים, וזה פלא גדול. אפשר להסביר זה על פי המבואר בסנהדרין, דיודה ניטל משם שרי, אחרי שינוי השם לשרה. היה טוען על עקירתו מהתורה. כן, היוד התלונן אה, על זה שהורידו אותו משרי, והיה טוען על עקירתו מהתורה עד שבא משה והוסיף יוד לשם הושע, ונשתן שמו ליהושע בתוספת יוד. ובזה, ובזה הוא שב ליהוד שנעבדה משם שרי. מנהדיים קשה, כי אף על פי שאת היוד מצא משה מקור להוסיף, הוא הנוסף לשם הושע, אבל איפה מצא להוסיף בו נקודות? כי היוד בשם שרי יבוא בלא ניקוד כלל. היוד בשם יהושע באה מנוקד בשבע, בשתי נקודות. וכידוע, מספר הנקודות בתורה גם הוא מדויק ומצומצם, לא פחות ולא יותר. אז איפה מצא להוסיף שתי נקודות ליוד? וואו, ולכן קמץ אותו מן הבט שבמילה בן. את המילה בן הוא הוריד שתי נקודות, ותחת הסגול קבע חיריק, ונשאר בן. וואו, זה הסבר מח, מקסים. מן אף על פי שביאור זה הוא דק בלתי רגיל, אך למרבה הפלא, על הניקוד המצוין הזה ראוי הוא לקבלו. ברע שכאן במדרש שקיממת תוספת זאת, תוספת י' סמוך לה' לומר אייא יושיעך מעצת המרגלים. כי ראה בחזון לאפשרות מכשול המרגלים, והתפלל עליו, וצריך ביאור. למה התפלל עליו יותר מאשר על כולם? שיהיו ניצולים מלשון הרע ומדיבה על הארץ. אפשר לומר על פי מה שאמרו במדרש רבה, לעניין טבעי בני אדם. זרוק חוטרה להרה, וייקרא נפיק. ומשל לבני אדם, כלומר, תזרוק חבל, והוא יחזור לשורש שלו. ומשל הוא לבני אדם, שטבע האבות יורשים בנים, כמו שאמרו במדרש, שבשעה שמצאו את הגביע באמתחת בנימין, חשבו אחים שהוא גנבו, קראו אותו אחים גנב בן גנבתא. כי אה, כל דבר הולך על שם ההיסטוריה שלו, על שם המאורע, שרחל גנבה את התרפים. המשך יבוא בעזרת השם מחר.